תראו, חבר'ה. תראו, מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נתחיל את כל הפרוצדורה. עכשיו, אני אנסה לעשות אותה כמה שיותר לאט, להסביר כמה שיותר במהלך הניתוח. מה שאתם צריכים פשוט תעקבו אחרי הניתוח פרופר, אבל זה החלק החשוב, אבל לא היחיד שהוא חשוב. במהלך הניתוח, מה שאני רוצה שאתם תסתכלו, זה על כל המנג'מנט של חדר הניתוח. מה אני עושה, הקצב שאני עובד, מה עושה הסייעת, איך אני מגיש לעצמי את הדברים, איך היא מגישה לי את הדברים. אוקיי? כרגע הכל מסודר, כל הכלים שאני אוהב אותם, ואני אוציא רק את מה שאני צריך בתור התחלה. ככה, בואו נראה מה יש לי על המגש. יש לי רטרקטור גדול, שאיתו אני שומר את הפלאפ שהוא פתוח. יש לי כפית מוגלה קטנה. שים אצבע על כל דבר. יש לי כפית מוגלה קטנה וכפית מוגלה גדולה. כשאמרתי לכם, הן כהות לחלוטין. אני פשוט לקחתי ושייפתי אותן טיפון שהן לא יהיו חדות, שהן לא יקראו לי את הרקמה. ויש לי שני רטרקטורים מסוג סלדין שאני יכול לעשות איתם את הרטרקציה. יש לי כאן את הסקלפל, שתכף אני אקבל את הסקלפל, הנה הוא, ואני אשים אותו לבד. מה שיש לי בנוסף זה הפרוב הפרידונטלי. פינצטה כירורגית, תתמקד כאן, תראו שהפינצטה היא מגיעה חדה בקצוות שאני יכול לתפוס את הרקמה. יש לי כאן שני כלים מאוד נחמדים, שהאחד זה תופס מחט מסוג סלדין שאני פשוט נועל אותו בצורה כזאת, ואני יכול לעבוד איתו פשוט וקל, אני אראה לכם איך, ומספריים מאוד מאוד משונות, שהמספריים האלה הן נקראות מספרי נוצה. הן חותכות חוט, ואני אראה לכם, הן לא חותכות את הרקמה הרכה. אני יכול, כמה שאני רוצה לנסות לחתוך את הרקמה, הם לא יחתכו. כרגע, מכיוון שיש לי כאן עומס, אני אוריד את כל הדברים. דבר נוסף שיש לי כאן חשוב מאוד, דפנדיש פשוט מלפני 30-40 שנה, דפנדיש לאמלגם, אבל ממתכת. מה שזה אומר שהסטריליזציה שלו היא ודאית וקלה מאוד, והוא לא נשבר בחום אחרי כמה פעמים. מה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אכניס בחזרה את כל הדברים שאני לא צריך, שיהיה לי מגש כמה שיותר פנוי לעבודה ויותר קל. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתחיל עם ההרדמה. ימינה, to your right, אוקיי. עכשיו שימו לב, זה האזור שאני מרדים. מה שאני עושה בדרך כלל, אני מזליף כמה טיפות של חומר הרדמה, כהרדמה טופיקלית. שחרור מאוד מאוד איטי של חומר ההרדמה. עכשיו שימו לב לסקשן שאנחנו עובדים איתו, זה סקשן של חברת רואקו. מעבר לזה שהוא מגיע אחד והוא סטרילי לחלוטין, הוא שואב כל דבר והוא לעולם לא יסכם. כשאנחנו עוקרים ועושים השתלה מיידית, בסדר. אז אני עובד עם סקשן רגיל כירורגי, ועובר לסקשן הזה, רק כשאני מגיע לקטע של ההשתלה. מכיוון שכאן אין לנו עקירה. אוקיי. לקח לעצמי עכשיו עם ההרדמה ולהכין את הכל, זה פשוט הזמן שלי להתרכז בהשתלה, לראות שהכל מוכן, שאני יודע מה אני עושה, שאני חזרתי בראש ואני יודע לאן אני הולך. open up, right. מה שאני אעשה עכשיו זה 2-3 נעילות בפלט. אני רואה לפי העיניים שזה עדיין כואב, כלומר ההרדמה הבוקלית לא תפסה. You agree with me?
Right. Sorry about that. Actually, I'm not, but... עוד מעט. מה שאני עושה עכשיו, אתם ראיתם, הסייעת שואבת מהאזורים שהיא רואה, אבל התמונה שלה היא לא מלאה. הרבה פעמים, תראינו רגע את הסקשן, הרבה פעמים אני צריך את הסקשן, אז מה שאני עושה, אני מכוון אותו, שימו לב, היא מרימה את החוט, תעשה קצת זום אאוט, היא מרימה את הצינור, והיא מחזיקה שהוא יהיה בלי לחץ, ואני יכול לכוון לאזורים שבהם אני רוצה לעבוד. How are you? Alive. Alive. Don't worry, it will pass. בואו נבדוק אם ההרדמה תפסה. Okay, open wide. To your right. How's that? You feel anything? You feel? A little bit. A little bit. אם טיפונת הוא מרגיש, לא נהיה רעים היום. How's that? Fine? All right. מה שאתם רואים כאן זה החשיבות העצומה של להתאים את הציוד שאתם עובדים איתו ולדעת שהכל עובד. עכשיו תראו, אנחנו מדברים על המרחק הזה, שימו לב שאנחנו רואים שהמרחק הזה הוא די גדול. בואו נסתכל, to your right. בואו נראה את המרחק, כמה הוא בפועל. אני אשים על שן אחת, הוא מגיע לכמעט 13. אתם רואים את השנתות על הפרוב? אתם רואים את השנתות על הפרוב? מישהו שיענהן? כן? יופי. המרחק הוא כמעט 12.5-13 מילימטר, שזה הרבה יותר מכפי שאנחנו ראינו בצילום ה-CT. עכשיו, מכיוון שזה שתל בודד ואנחנו שמים אותו באמצע, אין לי כאן בעיה של התכנון של המקום של המטלית, אבל מה שאנחנו, אם היינו מספר שתלים, מה שאני עושה, אני לוקח מהשן הראשונה 25, to your right, מודד 4 מילימטר, והייתי שם את השתל הראשון. אם הייתי כאן שם עוד שתלים, הייתי מודד כאן 7 מילימטר, אם השן הזאת לא הייתה קיימת, ועושה את המיקום של השתל השני, והייתי מתכנן את החתך. מכיוון שרק שתל אחד, אני מתכנן אותו שיהיה באמצע, בין 25 ל-28, ובאמצע הקרסט. מה זה חתך מיד קרסטלי? הוא נמצא בשיא הרכס. שימו לב, אני ממקם אותו ועושה חתך אחד, נכנס עד הסוף, מטייל עד הקצה ויוצא בצד השני. משחרר טיפונת. איך אני מרים את החתך שהוא יהיה פול פריוסטל פלאפ? תנקי לי בבקשה. יש הרבה דרכים, יש כאלה שנכנסים באמצע ומרימים. מה שאני אוהב לעשות, אני אוהב למצוא נקודת תורפה שתיכנס באזור אחת השיניים, ואני מחפש, אוקיי, הנה מצאתי את זה, ואני פשוט מטייל לאורכו, to your right. אוקיי, הרמתי אחד, בואו נסתכל עליו קצת. תנקי לי בבקשה. שימו לב, אחרי שהיא מנקה, העצם לבנה. אוקיי, לבנה זה אומר שהרמתי פלאפ מלא, פול פריוסטל פלאפ. תמשיך לנקות. אני אדחוק טיפונת את הצד הפלטינלי.
לא יותר מדי להיזהר מה-inferior maxillary artery, תנקי, ושימו לב, העצם די לבנה. מה שאני צריך לעשות עכשיו זה לעשות הערכה, האם מה שאני ראיתי בצילום זהה למה שאני ראיתי, למה שאני רואה במציאות. שימו לב, שינוי אחד אני כבר רואה. אתה יכול להתכוונן לפה? אתם זוכרים את האזור הזה שהיה לי כאן זווית? אתם יכולים לראות את זה בצילומים שלכם. אני לא רואה אותה. אני לא רואה את המיקום שבו אני רוצה להתחיל את הקדח שלי. אתם זוכרים את הזווית שראינו בפנורמי, שהייתה כאן זווית? אני לא רואה אותה כאן. לכן אני צריך למצוא נקודת עיגון אחרת שלאורכה, שבמקום שלה אני אעשה את החתך. אוקיי. אוקיי, מה שאנחנו נבחר זה נקודה שהיא שרירותית יחסית, שהיא באמצע הצנטרל פוסה, לאורך הצנטרל פוסה באמצע המרחק, כאן, ובאמצע המיד קרסט. את כל ההשתלה אני יכול לעשות בלי מוצץ רוק, אבל מכיוון שההתחלה, כן, בדיוק. ההתחלה אני עובד עם זכריה, עם high speed יהיה לי כאן הרבה מים. עכשיו, מה שאני עושה, אני עושה הדמיה של כיוון ההשתלה. כלומר, אני עוד פעם חוצה את המרחק, אני אעשה רטרקציה הטיפונת, להסתכל, לראות בדיוק שאני במקום הנכון. רבותיי, המיקום של הקדח הזה למעשה יקבע לי את כל המהלך של ההשתלה. ראיתם? זה לקח פחות משנייה, זה כל הנגיעה שאני עושה עם המקדח הזה. שנייה אחת. עכשיו, לצורך העניין, לצורך הדמיה בלבד, זה כרגע לא משמעותי, תנקי לי. מה שאני צריך להסתכל זה את הזוויות של השיניים הסמוכות. ואני אשווה את זה למה שאני ראיתי בצילום. שימו לב, השן החמישית זה הכיוון שלה, השן השישית, השמינית, זה הכיוון שלה. כלומר, יש לי כאן פתיחה של השורשים. וזה מה שאנחנו גם ראינו בהתחלה. בואו תעשה לי רגע, תראה לי את הצילום. שימו לב, השן החמישית, זה הכיוון שלה, השן השמינית, זה הכיוון שלה. זה כרגע לא משמעותי לי, כי יש לי מרווח מאוד גדול בין שניהם. אבל אם המרחק ביניהם היה מאוד קטן, חשוב לי לדעת את כיוון הכניסה. אנחנו זוכרים שבתכנון שלנו יש לנו 6.7 מילימטר, אני אעשה קדח ראשון לכיוון 6, ונראה לאן אנחנו מתקדמים. תראו רבותיי, מה שאני מסתכל כרגע זה בעיקר הכיוון של המהירות. ה-RPM זה 715, כלומר נמצא במקום טוב לקידוח ראשון. הדבר הבא שאני אעשה, אני אבדוק אם יש לי מים במכשיר והם הם מגיעים לקצה. בואו תסתכלו מה קורה כאן. זוכרים שדיברנו על זוויטנים? שימו לב, זה זוויטנים טבעת. כרגע המים החיצוניים לא מכוונים למקדח. בואו תראו. אתם רואים רק לקצה שלו. מה שאני אעשה, אני טיפונת אכוון את זה, שהוא ילך לכל האורך. רואים את ההבדל? בצורה כזאת. כלומר, הקירור יהיה הרבה יותר טוב. ימינה, to the right.
Jared, open as wide as you can. Thank you. wider, Jared, wider, thanks. עוד פעם, אני שם את זה במקום של הנחה שאני עשיתי, ואני בודק את הכיוונים, שאני בכיוון הנכון. ברגע שהגעתי למסקנה שאני בכיוון נכון, אני טיפונת מרחיק, נותן למים לנקות. שימו לב, הסייעת לא מנקה את המים מאזור של הקדח, לא לשאוב את המים. עברתי את הקורטיקלית, ראיתם איך המקדח נפל? הקדח הראשון זה 8, פנימה והחוצה. בואו נעצור. כרגע אני הגעתי כמעט לקדח של 8. מה שאני אעשה, אני אכניס את הפרוב. אתם רואים את הפרוב? תעשי סקשן קרוב. שימו לב, השנתה הראשונה זה 8. יש לי כאן כ2 מילימטר פחות, כלומר אני נמצא באזור 6 מילימטר. אני נעצרתי, אני לא יודע, יש לי כאן משהו שהוא סולידי, אני לא יודע מה יש לי כאן. האם יש לי כאן את הרצפה של הסינוס, או שיש לי כאן עוד עצם שאני יכול לחתוך אותה. הקטע הזה, תני לי אחד אחר בלי קירור פנימי. או, תני לי טבעת אחרת. אתה מגדיר? אני אחליף אותו. בוא תראה. המחט לקירור הפנימי מאוד מאוד עדינה. אם הסייעת לא מנקה טוב את המקדח והיא עברה הרבה חימומים באוטוקלב, היא פשוט לא תיכנס, ואם היא תיכנס, היא תישבר. מה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אחליף את המקדח. עכשיו שימו לב, אני מחזיר את המקדח למקום שלו. כרגע זה פחות משמעותי לי, אבל כשאני עושה מספר השתלות באותו ניתוח, מאוד חשוב לדעת איפה המקדחים נמצאים. אוקיי, אני חוזר לאתר, בודק שאני מתחיל באותו מקום, open as wide as I can. מתרחק 2 מילימטר, נותן למים לזרום, ומגיע לאותם 6 מילימטר. אחליף את המקדח פעם האחרונה. הרנטגן דיגיטלי? הרנטגן כאן דיגיטלי? נותן תשובה מיידית או שזה רנטגן רגיל? כן? כן, אפשר תנקי. זהו. שימו לב, היא לא מנקה, לא מאזור של הקדח, קצת להתרחק. אופן, המהירות גבוהה מדי לעצם. מה שאני אעשה עכשיו, אני אוריד את המהירות בסביבות ה-530. תנקי לבקשה. אוקיי. עד כמה אתה רואה טוב את מה שיוצא משם? תחזקי שנייה. עכשיו ככה. תסתכלו, אני מנקה מסביב, אני שם את הסקשן בצד. שימו לב, יש לי דימום מתוך הסוקט. זה מה שאני רוצה לראות. לא דימום שמגיע מהשוליים. אתה רואה את זה? אתם רואים? יש לי דימום מתוך הסוקט. רואים? יופי. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אני לא עושה את זה במרפאה הפרטית, אבל מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו פשוט נעשה צילום ביקורת, לראות איפה אנחנו נמצאים ביחס לרצפת הסינוס. אני יודע שאני קדחתי 6 מילימטר, בואו נראה איפה אנחנו נמצאים. בואו תסתכלו, זה הקדח, רצפת הסינוס, שן חמישית, שן שמינית. שימו לב, אנחנו ממש קרובים לרצפה.
מה שאנחנו נעשה עכשיו, פשוט נעבור לאוסטאוטומים ונתחיל לעבוד איתם, לכסח אותו קצת. חשוב מאוד ששולחן העבודה שלכם יהיה גדול ונוח, שתוכלו למקם בו כל מה שאתם רוצים. הדבר האחרון שאתם רוצים שיהיה קטן וכל הכלים יהיו בערבוביה. אז אם יש לכם שולחן מספיק גדול, שיש לכם גם את השולחן הזה על הכיפק. לי אין, אז אני אעשה הדמיה של שולחן אחד. יופי. זה הקופסה השנייה שלי, זה קופסה של הרמת סינוס. בואו נעבור, נראה מה יש בתוכה. למעשה אני חוזר ועושה את כל הכלים שיש לי בהרמה הראשונה, בקופסה הראשונה. שימו לב, וכל מה שאני לא צריך. יש רטרקציה, פטיש שאני צריך אותו, פותח רקמה מסוגסל עדיין, אוסטאוטום ראשון, מוסקיטו רגיל, סקלפל שאותו אני גם לא צריך, אבל טוב שיהיה לי, תמיד נוסף, פרוב נוסף, מספריים, עוד כפית מוגלה, שבמקרה הזה אני לא צריך אותה, ודפנדיש נוסף. את אלה, לצורך העניין, אני אניח בצד, ובואו נעבור על האוסטאוטומים. שימו לב, הקצה 2.1 מילימטר, ויש לי שנתות, אתה רואה אותם? יש לי שנתות בדיוק כמו השתלים. אוקיי. אתה רואה על הרקע הזה? יופי. אוקיי. מה שאנחנו נעשה עכשיו, צילמנו עם ה-PDG. בואו נוציא אותו. תעשי לי סקשן בבקשה של הכל. אוקיי. אני מנקה עם מחזיקה, מנקה מסביב. Open as wide as you can. אתה רואה? עדיף לא לראות בחייך. אוקיי, אני נכנס מהראשון ואני מגיע לקצה. תצאי בבקשה, שימו לב, אני עושה גם רטרקציה, מחזיק את האוסטאוטום. I'm gonna hit you as hard as I can. Be polite, do nothing. בואו תסתכלו מה שהיא עושה. היא מחזיקה את הראש. המכות מאוד מאוד חזקות. היא תופסת אותו בדרך כלל, מה שאני מבקש שתתפסו עם שתי ידיים. בצורה כזו, בדיוק. בדיוק. הנה, אני אזוז, אני לא חשוב כאן. הרגשתי שהוא נוחת פנימה. מה שאני עושה, השלב הבא, אני לוקח את הפרוב, תנקי לי בבקשה, ואני אכנס, אני אראה האם הגעתי, אני עדיין לא מרגיש שהגעתי, אבל מבחינת העצם, יש לי כאן 8 מילימטר עצם, אוקיי? מה שאני אעשה, אני אכנס פעם נוספת עם האוסטאוטום, ונבדוק פעם נוספת, תנקי בשביל המצלמה. אוקיי, שימו לב, אני לא יודע אם אתם יכולים לראות את זה, עד כמה זה קפיצי. אתם רואים? Open Jared. You feel anything? Jared, you feel any pain? Oh, that's good. שימו לב, אני נמצא, שימו לב, הרצפה קפיצית, ואני נמצא ב-11.5. מה שאני אעשה עכשיו, אני אתפס באחד השוליים לראות כמה עצם טבעית יש לי. הנה, הגעתי לפה. כאן יש לי 10, מקדימה יש לי אפילו 11.5. אוקיי? אני צריך ביוס. כאן, טיפונת. מה שנעשה עכשיו, אני אוסיף טיפונת ביוס, אני אוסיף כל פעם טיפונת ואני אדחוק את העצם פנימה. אוסיף טיפונת, אדחוק את העצם פנימה. בזה. טיפונת.
קצת. זהו. יפה. בשביל לעבוד יותר בנוח, אני אוסיף טיפונת חומר הרדמה. אתם מצליחים את זה? אתם רואים את הקונסיסטנציה יפה. מה שאני לוקח זה משחק סבלנות. אני לוקח ממש טיפונת, סליחה, תיאורית, ומכניס את זה פנימה. תנקי לי מסביב. עכשיו, את העצם הראשונית, אני יכול להכניס אותה עם הפרוב. אוקיי? אני לא מתאמץ לשים יותר מדי, תני לי בבקשה. אתם תראו שככל שאני מתקדם יותר, הדימום... לא יודע מה נפל לשם. מה? שגם אני לא אפריע לך. בסוף אני אתחוס בצורה כזאת כמה שאני יכול, ואני אקח פרוב ואכניס את כמה שיותר פנימה. תנקי לי בבקשה. תנקי את העודפים. ניקינו את העודפים. אנחנו יודעים שיש עצם. מה שאני אעשה עכשיו, תצאי שנייה. עם הפרוב, אני בעדינות, לא, אין צורך. אני בעדינות אתחוס את העצם עוד יותר פנימה. ונחזור על הפעולה של המילוי פעם נוספת. שימו לב, אם תתחסו חזק מדי, אתם גם יכולים לקרוא את הממברנה השנידריאנית. את מיומנת. תשימו יותר מדי, יהיה לכם מאוד קשה לשים את השתל, כי העצם הרי תופס את המקום של הקדח. אוקיי, בואו נעשה תחיסה האחרונה, תציפו שם. אוקיי. אנחנו מוכנים למצוות שתל. יופי, תני לי בבקשה 11.5, 4, 2. התייאשתם מהתאורה שלנו, על הכיפק, אין בעיה. יפה, שימו לב, היא פתחה, הניחה לי את זה מעל המגש, אני עושה את שער הפתיחה. המקדח האחרון שהשתמשתי בו היה 2.5, אני השתמשתי 2 מילימטר, 2.2, מקדח שאתם לא ראיתם בשקופיות, ו2.5. אבל אם תזכרו, השתל, 4.2 מילימטר, הקצה שלו הוא 2.2, כך שהוא אמור להיכנס חופשי ל... תני לי רשת. רגע. אוקיי, אין סרוק. תני לי את הבוקסה. מברג. אני קורא לזה מברג, הם קוראים לזה בוקסה, תדעו שאתם מדברים על אותו דבר. אוקיי, איך אני לוקח ומוציא את זה? רבותיי, תסתכלו, מעל המגש, בעדינות מוציא ומחזיק.
לוקח את הבוקסה, מוציא אותו, זה לא נוגע בשום דבר. תנקי לי בבקשה. עכשיו, במידה ואני צריך לעשות עוד משהו, בז'נה בואי תחזיקי את זה ככה, אני יכול לבקש ממנה להחזיק, להתפנות, ואני מחזיק את זה. לא להניח את זה בשום צורה, אוקיי? בזמן שאני אתחיל להכניס את זה, בז'נה תתרחק ותיתן לי לעשות את העבודה שלי. בגדול, תתרחק בבקשה. Open the wide, possible. אוקיי. שימו לב, אני בודק את המיקום שלי פעם נוספת. צנטרל פוסה ובמרכז, בדיקה תלת-ממדית, ומתחיל להחדיר את השתל. אני רואה שהוא חודר בלי בעיה, אבל אני אעצור בשביל להחליף את המפתח במפתח 2.5. הנה כבר 2.5. תודה. עדיין לא לגעת בשתל, וזה מהירות ההחדרה. אני יכול יותר מהר, אין לי בעיה, לא תקרוב. You feel any pain? That's good. It's good because I don't feel nothing. אם כואב, רבותיי, לעצור, תחליף לי כחולה. כן. שימו לב, הניתוח הזה מאוד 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 איטי. הוא התחיל להרגיש, אני עוצר. עצם פעולת העצירה תרגיע אותו, ולמעשה אני יכול להמשיך עכשיו עוד פעם בקצב מאוד מאוד איטי. אני אבחר טיפונת להרדים. עוד פעם, אינפילטרציה מקומית, טיפונת, ואחזור לפעולת החדרת השתל. Okay, as wide as possible. Thanks. A lot of pain? בואו, נרדים ונחכה. אם אני רוצה לשאוב, שימו לב, לא מהצוואר של השתל, מהחלק העליון, open or wide. חסר לנו עוד כמילימטר, מילימטר וחצי. דברים שרואים משם לא רואים מכאן. אוקיי. כן. Sorry about that. מה שאני אעשה עכשיו, אני יודע שהשתל ישר, ולו מן הסיבה הפשוטה שאם אני אקח את המפתח 2.5, אני אראה איך הוא יוצא. תעשי לי ניקוי טוב. שימו לב, הוא יוצא בדיוק בקו של הצנטרל פוסה, והמרחק שלו אידיאלי. אבל לצורך העניין, לצורך ההדגמה, אנחנו יכולים להסתכל על פרגל שהוא 25 מעלות, אם אני רוצה לתת הטיה. תסתכלו בבקשה את הכיוון שלו. זה הכיוון שלו. אם הייתי רוצה לסובב יותר מזיאלית, הייתי פשוט מסובב את השתל איתו. כאן אין לנו בעיה, זה יושב נפלא. תעשו לי סקשן. Just a tad more, and we're done. Okay. Okay. Sorry about that. מה שנשאר לנו כרגע זה כיפת כיסוי. כן, 1.15.
שימו לב. רגע. כן. כיפת כיסוי. מוציא אותה. מבריג אותה למקום. תמיד נותן קונטרה למברג, שלא ייפול. אתם לא יודעים כמה מברגים נבלעים. אוקיי. זהו. יותר מדי שפות. אוקיי, רבותיי. אתה מצלם, אתה רואה את מה שצריך? כן. נתחיל את זה? אוקיי, רואים את השתל? למעשה סיימנו אותו. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבצע פעולה של תפירה. קודם כל בואו נעיף מכאן כל מה שלא צריך. אוקיי. מכיוון שזה לקח המון זמן, אני אחזק את ההרדמה. וג'רד ממש גיבור היום. אני עובר לערכת תפירה. יש לי את המספריים הכירורגיות. שימו לב, אתה מצלם? אם אני אביא את זה כמה שיותר קרוב, שימו לב, החתך היה חד, אתם רואים? השוליים רחוקים אחד מהשני. מה שקרה בפול פריוסטר פלט, הרקמת הפריוס היא אלסטית. ולכן, מכיוון שהניתוח לקח המון זמן, היא פשוט התכווצה, אוקיי? כמה שאני אמתח אותה, היא לא מתקרבת. אם אני אמתח יותר מדי, שימו לב, אין לי את היכולת. You fine now? מה שאני אעשה זה דבר נורא פשוט. אני אקח את הרקמה הבוקלית, בסדר גמור, תנקי לי, ואני אמתח אותה ואני טיפונת, שימו לב, הסקלפל הוא הפוך, הוא לא ישר, הוא הפוך, ואני טיפונת, אמתח ואסרות. ואני אקח ואני אסרות, אוקיי? תוך כדי המתיחה. בואו נראה מה קרה. כשאני מקרב אותה עכשיו, תנקי לי, כבר יותר טוב. אני אעשה זה עוד טיפונת. סלדים. יופי. אני אמשיך לסרוט אותה עד שאני ארוויח את המילימטר שחסר לי. בואו נבדוק האם חסר לי. תנקי. אתם רואים? סגרתי את כל המרחק. בואו נתחיל לתפור. זהו. מעולה. לגבי החוט, היא הניחה אותו בצורה סטרילית אל המגש. מה שאני עושה, אני פותח ומוציא אותו עם המחזיק מחט מסוג קסטרו וייחו. זה המחזיק מחט הזה. עכשיו שימו לב איזה אורך הוא. לא באתי להתאמן, זה ארוך, הוא ארוך מדי. מה שאני אעשה, אני אחתוך אותו בדיוק לכמה שאני צריך. כל זה עודף. וגם ככה לקחתי יותר מדי. לגבי התפירה אני אעשה תפורים בודדים. מה שאני עושה, אני לוקח מספיק, בגדול, open up, we're in the end. שימו לב, אני לוקח 2-3 מילימטרים פנימה, לוקח שול אחד, את החופשי שבו, ב-90 מעלות, ועובר לצד השני. אני מעדיף להשתמש במחט מאוד קטנה, שאיתה קשה לי מאוד לעבור מצד לצד. אני לוקח טיפונת, אחדור לשני גם כן
ב-90 מעלות, ובואו נראה את ה... בואו נראה שזה מצטלם היטב. open up. תעשי את זה מפה. מפה. תקחי את השפה. זהו. אוקיי, אתם רואים? אני משאיר 3-4 סנטימטר מהקצה של החוט. אין צורך. תמשיכי להחזיק. תפירה כפולה מצד אחד. תופס ממש בקצה. ומהדק בעדינות. משחרר. לוקח את הצד השני. ומהדק. מכיוון שזה חוט שיש לו זיכרון, אני אעשה פעם שלישית. אעביר את התפר לצד אחד. ואחתוך את העודפים. מה שאני עושה עכשיו, שימו לב, החוט הוא די זרוק אצלי בתוך היד. אני מכין אותו לתפירה נוספת. אני מותח אותו לאט לאט, בודק שאין לי בו קשרים. אתם רואים, אני מעביר את האצבע, בודק שלא עשיתי שום קשר, וניגש לפעם נוספת. תנקי לי פה. לא, את בסדר, תנקי לי פה. בואו ניקח את החלק הדיסטלי. Open it. Good. A bit of passion in the end. שימו לב כמה הוא ארוך מדי. אוקיי? ושידור חוזר. פעמיים מלמעלה. פעם או פעמיים מלמטה. ופעם אחת נוספת לנעילה סופית. Open up. We have to open up. ותפר אחרון. עוד פעם, בודק שאין לי שום קשרים עליו. שימו לב עד כמה החוט הזה עדיין ארוך. לצורך העניין אני יכול לקצר אותו ממש לכלום. אוקיי, בואי, תצאי שנייה. לצאת שניכם. To your right. Let's do the last one. אוקיי. יש לנו גז סטרילי? לא, תוכל לצאת. אני אנקה ואז נוכל לצלם ותודה רבה. בגדול, אתניק. יותר ידע. אוקיי. אוקיי. Is that hard? יופי. אני נראה לכולם את השתל, את המיקום שלו במרחב ואת הרמת סינוס, שאחר כך אנחנו נצלם ונגדיל את זה. בוא, תחתוך את זה. בוא.